היי גייז, מה קורה? אני פה, גם אנזו פה, בוא נקווה שהוא לא יפריע לנו היום. אני פה גם עם מזוודת האיפור שלי, אני לא איפרתי מישהי באופן מקצועי, אני לא זוכרת כמה זמן, אבל בוא נגיד ככה, לפחות מהשביעי באוקטובר זה לא קרה, ואני חושבת שעוד איזה לפחות חצי שנה או אפילו שנה לפני זה, אז מלא זמן. והיום אני הולכת לאפר מישהי לאירוע. אני לא כל כך מאפרת, אני יודעת שהרבה אנשים יבקשו ממני עכשיו, אבל אני באמת נורא נורא עסוקה וקשה לי להתחייב. במקרה יצא שאני יכולה עכשיו לאפר מישהי. אני צריכה לפתוח את מזוודת האיפור שלי, לעשות סדר ולארגן את זה בשבילה. זאת הזדמנות טובה לזרוק הרבה ממה שיש בפנים, אני בטוחה שהרבה כבר צריך ללכת לפח. ואני אעשה מין מיון כזה היום של דברים שכדאי שישארו במזוודה המקצועית כי הם נורא נורא טובים, או כאלה שפחות. קיצור, נעשה היום סדר. חשבתי אולי אני אביא אתכם יחד איתי, ככה תוכלו לראות איזה מוצרים אני אוהבת שבמזוודה המקצועית שלי, כי ככה תדעו שהם באמת באמת טובים. אם אני בוחרת להשתמש במוצר על לקוחה, אז ככה אתם יודעים שזה ממש טוב. Let's start, כי זה הולך להיות ארוך. קודם כל, יש לי פה, גם אני לא צריכה לסחוב, זה נורא יפה כבד, ואני באמת לא צריכה הכל. אז אנחנו קודם כל נבדוק את המוגבונים האלה, אם עדיין יש בהם לחוט. קצת. ואלה, האמת? עדיין יש בהם לחוץ. מה יש פה? אני אפילו לא זוכרת. מלא ריסים. אלה מעולים. כן, אני אשתמש באלה. אלה לא, אלה פחות. נעשה סדר בריסים אחר כך. מה יש פה? פה יש שמן של קרליין שהייתי שמה פשוט על הגוף, נגיד, עם מישהי הייתה צריכה, אבל עכשיו גם חם, אז אני לא אשים שמן למישהי על הגוף, כי זה יהיה וזה יהיה מגיל. יש לי פה extra complexion perfection, ויש לי פה grow up. אני לא יודעת למה, אני לא באמת צריכה את זה. תראו, הכל מלא אבק, אני צריכה לנקות גם כל המזוודה מבחוץ. אז יש לי פה, טטטטם, מברשות, ויש לי גם את המברשות האלו, וגם, שמתי לב, בגלל שעבר כל כך הרבה זמן, את המברשות החדשות שהשקתי בשנה האחרונה, אין לי אותן, אז אני פשוט לא יודעת. נראה איך נכניס אותן. פה יש, וואו. יש שתי פלטות שכמובן אני אשאיר אותן. אלה גוונים טובים לגבות, אבל די. פודרה ממש ממש טובה, והאמת שפודרה מחזיקה, זה נשבר. פודרה מחזיקה, זאת הפודרה שאני הכי אוהבת. לאיפור מקצועי, הוא פרו של מק, קוראים לו פשוט Invisible. יש לי פה סבון גבות של... לא, זה לפח. יש לנו פה של אנסטסיה של גבות... אני נראה לי אזרוק אותו גם. אומייגאד, זה אני חולה על זה, אוי, הוא נראה לי כבר... אבל זה היה כזה יפה. אני אראה אם אני אצליח לנקות אותו טוב, נשפריץ את זה אלכוהול, נראה אם נוכל... להסיל אותו. אלה אני משתמשת בהם הרבה לקונטור והיילייט, והאמת שהם באמת טובים. הם של מק, והם נראים לי במצב מעולה, והם לא מג'ויפים, אז אנחנו נשמור אותם. פה יש לי מלא דברים לגבות. תכלס אני צריכה לשמור אותם, אבל זה כבד במזוודה. במקרה פתחתי את האחד שכאילו, הנה, סטודיו פיקסים, כאילו חייבים שיהיו מלא סטודיו פיקסים. יש לי פה N5, N4. C4 זהו. טוב, תחילה לשיר. האמת שזה הוצאתי פה משהו שכאילו, נראה לי, אני לא צריכה יותר מדי לגעת בו, זה מצב טוב. אפרונות, בוא נראה, של אנסטסיה. Soft brown, medium brown, טוב. זה דווקא היה מאורגן די טוב, אבל בואו נשים את זה ככה. נראה אם נצליח לסדר פשוט את החם אחר כך. דרך כלל צריך להיות מוזיקות מעמד לא רע. יש לי פה כמובן את הפלטה שלי, ויש לי כאן כמה פלטות של מק שאני פשוט שאני משתמשת בהם, ובאמת זה נגיד כשאני הולכת לאפר לאירוע, בדרך כלל זה מסתכם בגוונים כאלו, אבל במקרה במישהי רוצה גוונים אחרים, אז יש לי גם את הסגולים, ויש לי גם פלטה של גוונים קרים. אלה פלטות טובות, נראה לי אני פשוט אשאיר אותם ככה, אבל הבסיסים אלה בטוח, הנה יש לי פה גם כתומים וירוקים וכחולים, נשאיר את זה. יש לי מלא קרמים ודברים כאלה, אז יש לי פה אליינר ג'ל בכל מיני צבעים, אז יש לי שניים שחורים, כי תמיד אני אוהבת שיש לי בקה, אחד של לוריאל, אחד של בובי בראון, ויש לי פה גם אחד בצבע חום, ואלה, סתם שתדעו שגם אם הם היו יחסית הרבה זמן במזוודה שלי, אם הם סגורים טוב, אז אני לא באמת צריכה לקנות חדש, כי אני תמיד פשוט מערבבת את זה עם הדרוליין של אינגלוט, אם אתם מאפרות מקצועיות, אתם בטוח מכירות את זה, טיפה בפנים וכאילו הוא חוזר לחיים, אז אלה אני מחזירה לפה. זה נגיד אפשר לראות שלגמרי כבר זהו, עשה את שלו, זה של שנל כזה כמו צללית קרם נצנצים, הייתי כזה תופחת מעל, אבל זה לא, זה לפח. ואלה של מייקאפ פוראבר גם, נראה לי הם פשוט יבשים כבר, אני זוכרת שפעם האחרונה שניסיתי להשתמש
להשתמש בהם, היה לי ממש קשה. אז את אלה אני גם זורקת. אלה אני לא יכולה להפר בלי הפיינט פוטים של מק שלי עדיין. אז lay and low, פשוט גוון נהדר, במיוחד אם יש לי לצורך העניין מאופרת שהיא יותר כאה באור, ויש לה ממש קיעויות מתחת לעיניים, אז הגוון הקטמטם הזה עובד נהדר בלנטרל את הקיעויות. ו-Indian Wood ו-Groundwork. Groundwork פשוט מדהים. תראו, הם פשוט מחזיקים מעמד. אז זה גם בסיס מעולה, אם את רוצה לעשות כזה איפור בגוונים חומים ונטרליים. בגלל זה אני ממש אוהבת את הפיינט פוטים, כי הם מחזיקים מלא מלא זמן. יש לנו שלושה מ-Ycon שהם בגוונים בהירים, ואלה יחסית לא הרבה זמן יש לי אותם, אז אני יודעת שהם טובים, ואני יכולה לגמרי לראות שהם טובים. רואים שהם עדיין קרמים והכל. ויש לי את הבסיס הזה של Smashbox, ה-Always On Cream Shadow, שהוא קצת יותר ורדרד, אז זה גם בסיס מהמם. אני מתלבטת, אולי את אלה של הגבות אני אשים פה, אז we will save some space, נכון? וככה. אז יש לנו כזה, עיניים וגבות. פה יש לנו את אלה, אז אחר כך אני אחליט. מה זה? אני לא זוכרת מה זה. הוא דביק מבחוץ. זה קסינו. לא, הוא לגמרי עדיין מתפקד. אז אנחנו נשאיר אותך. פה יש לי בעצם את כל הקרמים, פריימרים ודברים כאלה. אני פשוט אזרוק את זה. כל דבר שיכול רגע לעשות איזושהי ריאקציה לקליינטית שלי, זה כאילו נתקע פנימה, זה מעולה. אני אכניס אחד אחר למזוודת טיפור שלי, אבל זה לפח. כל הטיפוח בגדול שישב פה כל כך הרבה זמן בחום, זה אני יודעת שאני בגדול זורקת. Advanced Night Repair, בוא נזרוק אותך. Luminizer, אני אשאיר פה כי אני צריכה לזכור. אלה, נראה לי נזרקת אותו, זה נזרוק אותו, אני אביא treat me right יותר טוב. אוי, הכל פה, הנה, יש פה איזה שמן תראו גם זה של ארמני, אתם רואים איך הוא לא, זה לא מרזיק מעמד. תמיד שואלים אותי אם משהו פג תוקף, אז ככה רואים, אני פשוט יודעת איך המרקם היה אמור להיות, וזה נוזלי מדי. זה ביוטי בום של קלרינס מדהים, אבל הוא באמת יותר מדי זמן פה, אז אני זורקת אותו. פריימר הזה, הפור מינימייזינג, אני שונאת אותו. קורקת אותו, ואז יש לי פה כאלה, שזה נוח. אם אני זוכרת נכון, זה אלכוהול, זה מים מיסלריים, אז אני פשוט אשפריץ פה קצת. פה, מה שיש לי פה בפנים זה בעצם חומר של מנקה מברשות. אני הולכת פשוט לפתוח אותו ולמלא עוד קצת חומר לניקוי מברשות. נמלא פה קצת. זה סופר נוח לי כשיש לי את זה, כי אם יש איזה מברשת שאני רוצה ישר להשתמש בזה עוד פעם, אז אני אוהבת שיש לי את זה. יש לי פה באמת יותר מדי מהכל, אז אני לא צריכה כל כך הרבה. בגלל שאני יודעת מי אני הולכת לאפר היום, היא צעירה, אז אני יודעת שהיא לא צריכה המון המון לחויות. בגדול, כשאני רוצה שהאיפור יחזיק מעמד, אני מאוד אוהבת בלי קרם, לא לשים קרם, לשים את הלומינייזר, ואז אני שמה את ההיידרו מילק פריימר מעל, אז אני אקח את זה איתי היום. רוצים לראות איך אני מנקה את זה? בואו נעשה את זה. הדבר הראשון שאני עושה זה אני מוציאה קצת, ואני מתחילה קודם כל בלנגב את המסביב, ואז אני ממש מפעילה לחץ כדי ממש להוריד שכבה. אתם רואים? ממש הורדתי שכבה עליונה. אז אני לוקחת אלכוהול. ואני ממש מספיגה את זה באלכוהול, האלכוהול כמובן מחטא, אני מנקה את המסביב, מנסה קצת לגרום לצורה לחזור לעצמו, ואני מסתכלת טוב טוב אם הצלחתי להציל אותו, ואני חושבת שכן. אז מה שאני עושה זה גם מנקה פה בפנים, כי גם פה בפנים יש חיידקים, אם אתם עושים את זה למוצרים של עצמכם, אל תשכחו שבפנים יש חומר, אתם רואים? ואז נדבק לזה גם חיידקים, אז גם את הבפנים אני מנקה טוב טוב, משפריצה על זה אלכוהול, ואז הוא נקי. אוקיי, אז זה בעצם הכי בעייתי, כי פה באמת כל המייקאפים שישבו הרבה זמן, הם רובם אני מניחה כבר לא ממש טובים. זה בוודאות כבר לא טוב, אתם יכולים לראות. אתם רואים את הלבן הזה, זה אומר שיש על זה עובש. ה-face and bodies, אלה בדרך כלל מחזיקים ממש טוב, בגלל האופי של האריזה, והם גם ככה נורא נורא. אז אלה אני בטוחה שהם מאוד טובים, אז אני אשמור אותם. זה לצורך העניין, אתם יכולים לראות, הוא כבר לגמרי עשה את שלו. אני פשוט לא רוצה לקחת סיכון, האמת, עם לקוחות שלי, אז זה אני גם זורקת. ויש פה באמת, אתם רואים, מלא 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 קונסילרים, סטודיו פיקס, אני מתה עליהם, הם ממש ממש טובים. אלה, רוצה שתראו, יש חור, אבל ככה בעצם יודעים שהחומר טוב והוא לא יתקלקל, כי יש חור, אבל כשאני עושה ככה, לא רואים משהו נוזל, אתם רואים? הוא נשאר חור, זה פשוט בגלל שהוא שכב הרבה זמן. אבל אלה, אתם רואים, אני עוד לא השתמשתי בהם אף פעם, הם היו חדשים לגמרי, ובגלל זה הם לא התקלקלו, כי לא השתמשתי בהם.
אז כל אלה בעצם חדשים, אז אני יודעת שאני יכולה פשוט לשמור אותם כאן, ואני מאוד אוהבת להשתמש בהם כמו מייקאפ על כל הפנים, אז אני אוהבת שיש לי את כל הגוונים האלו, אז אני משאירה אותם. את יודעת שאם תגיעי בקונסילרים עם האפליקטור הם נשארו לך על היד? אלה? מה זה? כן, כן. מה זה ידוע? אומייגאד, רגע, אם אני אעשה את זה עם עוד אחד? אני בטוח שזה יקרה. אבל זה חדש לגמרי. אבל החומר הוא כל כך טוב. אני יכולה עדיין להשתמש בזה, נגיד אם אני... יו! אי אפשר... מה? אז הכל הפח? תשתמשי בהם על היד. איך? אני בשוק. Now that is annoying. זה contour wand, תראו על הפנים, תראו מה קרה מרוב החום. כל הדבר הזה נמס, היה על זה ספוג, זה הולך לפח. ואנחנו גם לא תומכים יותר בשרלוט טלברי. אלה של לוריאל. נראה לי שהם... שרדו, בוא נראה. אתם רואים שכאילו נהיה קצת חור בחומר, אתם רואים את הסטריקינס, אז זה לא טוב. אז הם גם הולכים לפח. מזל שאת משומרת במקרר. That's an excellent point. זה בדיוק מה שקורה כשלא שומרים את זה במקרר. ממש אפשר לראות שהחומר מתפרק על היד, וזה בדיוק הסיבה למה אני אומרת לכם שאם אתם לא משתמשים במייקאפים, תשמרו אותם במקרר. אלה במקרר, זה לא יקרה להם. אוקיי, אני הולכת להוסיף גם את הג'ל של בנפיט לגבות לכאן, כי הוא... הכי טוב. ואת זה אני כבר יכולה להכניס, כי כל מה שקשור לעיניים... אה, לא! אתם יודעים מה ששכחתי? אפרונות לעיניים, אבל יכול להיות שהם פה. אפרונות, אייליינרים. קודם כל, כל המאסקרות לפח, זה ברור, וצריך להביא אי-קאצ'ר אחד. עיפרון שחור, זה עיפרון חום, והוא בטוח עדיין טוב, כי אני מכירה אותו. יש לנו פה איזשהו אייליינר נוזלי, בואו נראה מה מצבו. רגע, נשקשק אותו קודם. לא, הוא כבר לא טוב. אפרונות זה משהו שאם הוא עדיין עובד, אז זה סבבה, כי ברגע שמחדדים, מקסימום שמים על זה אלכוהול, זה עדיין טוב. זה צבע שתמיד צריך שיהיה, כי יש נשים שהן לא מסוגלות לראות את עצמם בלי פס כחול בעין. טלסקופיק של פעם, יואו, אתם זוכרים? את הטלסקופיק הזה, איזה טוב הוא היה. איכס, הוא מסריח. כחולה? לא, זה סתם כי רואים את הסיליקון מתחת. זאת הייתה אחת המאסקרות, חבל שלא מייצרים אותה יותר. טוב, אני יודעת שאמרתי לא לשרלוט טלברי, אבל עד שהמוצר שלי יהיה לי אותם כדי להשתמש בהם, אני אשתמש באלה, יש לי אותם, והם באמת טובים. ומסקרה. Eye catcher, you don't need anything else. עכשיו אנשים ישאלו אותי, is it waterproof? הוא לא מוגדר waterproof, אבל הוא מספיק עמיד, וגם אם את קצת בוכה באירוע, הכל טוב, הוא לא נוזל, אני סומכת עליו, אני משאירה אותו. עכשיו, אני ממש ממש לא רוצה את זה, כי הוא הורס לי את הסדר, אז בואו נראה איך נסדר את זה קצת יותר חכם. קודם כל, אני מוסיפה את הפודרה הזאת של פאט מגראף. פודרה מדהימה למתחת לעיניים, must, must, must. ויש לי פה, מבחינת ברונזרים, הלקוחה היום אמרה לי שהיא רוצה להיות שזופה, אז I don't need more than that. אבל אני הולכת להוסיף גם, וכבר הוספתי, איפה שמתי אותם פה, אלה של Rare Beauty. אני לא מאוד ממליצה עליהם ליומיום, כי הם קשה לעבוד איתם, אבל הם עושים שיזוף ממש יפה. יש לנו עוד את זה, של השפתיים. כל האודמים שלי שהם כולם, למה הם כולם בתוך האריזה? כי הם חדשים, ואם אני משתמשת באחד מהם על הלקוחה שלי, אני פשוט משאירה לה אותם כמתנה. פעם הייתי באמת מאפרת עם אלה של איל מקיאז' מלא, זה ה-Infinity Longwear Matte Lip Cream, אבל תראו מה קרה. אני לא יודעת, זה מרגיש לי כבר ג'יפה, וכל האריזה מבחוץ גם... ביטה כזאת. ביי! אני הולכת להוסיף עוד כמה דברים שמרגישים לי חסרים, אז הייתי צריכה אפרונות לשפתיים, כאילו בגוונים יותר נודים, אז אני מוסיפה את Strip Down ואת Naked Liner. כמובן, the smooth talker, אז אחד הדברים שאני אוהבת לעשות לאחרונה, זה לעשות תוחם, ואז אני לוקחת את הצד של התוחם ל-smooth talker, ואני איתו בעצם כאילו מחליקה את הליינר. ואני ממש מדייקת, ואז כאילו לפעמים אתם מכירים את זה, כשאתם עושים, שמים עיפרון, אז לפעמים נשאר כמו חתיכות קטנות של העיפרון, אז ברגע שעוברים על זה עם זה, זה ממש מחליק את זה, נותן איזה פיניש מושלם, אז אני שמה את ה-smooth talker גם בפנים. ואמרתי שאני אביא את אלה just in case. אני אוהבת אותם, הם טובים לאירועים, הם באמת באמת עמידים, רק ששימו לב, לא להשתמש בהם יחד עם עיפרון. אז אם היא תרצה שאני ממש אגדיל לשפתיים,
אני לא אשתמש בהם, אני אשתמש בעיפרון ואודם רגיל ואם תרצה גלוס מעל, אבל אם לא, היא רוצה כזה לא להתעסק עם משהו שיכול לזוז וכאלה, אז אלה ממש ממש טובים, אז אני מביאה גם את אלה. אני חושבת שסיימנו. אוקיי, אז בואו נסגור את זה. אני בעצם הצלחתי לסדר את זה בצורה שאני כבר לא צריכה את זה. אז יש לנו את האחד לעיניים, אחד ל... שפתיים, אחד למייקאפים ואחד לטיפוח ופודרות. מה, יש לי עוד אחד של מברשות? כמה מברשות יש לי? פה בעצם בפנים, אז מה יש לי פה? פה יש מראה, ואני רוצה לשים פה, אתם יודעים מה הכי חשוב? מה הדבר שמאפרת לא יכולה לצאת מהבית בלי? המברשות פנימה. וזהו, המזוודה טיפור שלי מוכנה לאיפור. אני שכאילו עובדת ועובדת כל הזמן, יש פה דברים שהייתי מכניסה שאין לי פה, לצורך העניין הייתי שמה בקבוק ספרי של קרם הגנה, SPF 20 אפילו או 30, לא צריך משהו יותר מדי גבוה, זה גם להגן עליה אם נגיד זה אירוע בוקר, אבל גם זה מצטלם מה זה יפה ששמים את זה על הגוף, אנחנו עושים בהפקות וכאלה. אני מאפרת היום לאירוע ערב, אני לא הולכת לעשות, אני גם לא יודעת איזה סמלה או whatever צריך להיזהר, אם זה סמלת קלה וכאלה, אבל אם זאת מישהי שאתם יודעים שהיא רוצה כאילו, היא הולכת ללבוש משהו מאוד חשוף, והיא רוצה כאילו שזה יצטלם ממש מהמם, אז תביאו את זה, פשוט מי שאני מאפרת היום, היא הולכת להתלבש צנוע, אז אני יודעת שאני לא צריכה. אוקיי, זהו, אני לא יודעת אם הסרטון הזה באמת יעניין אתכם, אם כן, תרשמו למטה, גם תגידו לי אם אתם עובדים ועובדות במקצוע, כי אם כן, יש לי עוד מלא מלא טיפים שקשורים למקצוע, אבל נראה לי שהרוב לא במקצוע, נראה לי הרוב פשוט אוהבים איפור כמוני. טוב, יאללה, זהו, חפרתי.